שוכרן לדעווה, תודה על ההזמנה ועל היוזמה. אני רוצה להחזיר אתכם ל-38 שנים אחורה, כ4 שנים אחרי שהוקם כפר ואחד א-סלאם נווה שלום. משפחות ערביות וגרו על הגבעה הזאת במקום לא מוכר ולא רשמי ואפילו נחשב בחוגים מסוימים אויב. והביאו ילדים לעולם והחליטו בשנת 84 עבד א-סלאם נג'אר ואתי, שני מחנכים, לפתוח בית ספר עם 11 ילדים. לימדו אותם, והיה כמובן כיתה רב גילאית, כי זה כל הילדים של הכפר, שלא רצו להחזיר אותם לחינוך המופרד בחוץ, כי רצו לגור ביחד וללמד אותם איך אפשר לחיות ביחד. הבית ספר הזה שספג הרבה מכות, הרבה מתקפות, שריפות, מתקפות שנאה, בג"צים, שלילת הרישיון, הרבה, הרומן שלנו עם משרד החינוך ובכלל עם המדינה רב שנים, יש בו הרבה עליות וירידות, אבל אחרי 38 שנים, היום הבית ספר שהתחיל עם 11 ילדים ושני מורים, יש בו יותר מ-300 ילדים, מ-19 כפרים ויישובים באזור. אנחנו כמו כל ואגב, 20 שנה אחרי כשהגיעו היוזמים של יד ביד והתנחלו בבית ספר שלנו, התנחלו באהבה כמה חודשים, והוקם הבית ספר פה, וזה היה מבחינתנו הגשמת חלום, שלא רק כפר ערבי יהודי שבו גרים פלסטינים וישראלים יכול לחנך לשלום, אפשר לבנות את המודל הזה בכל מקום, אם פשוט נרצה. כל מה ששמענו כאן מדבר על יוזמות פרטיות, על עמותות של אנשים שהם שרופים על הדבר, במובן הטוב, שמאמינים עד הסוף שזה מה שצריך וזה העתיד של המקום הזה, שיש בו אנשים ערבים ויהודים, פלסטינים וישראלים, שהם שותפים למרחב הזה. ההבדל בינם לבין ההמון המתלהם והמסית שבחוץ, שהם לא חיים בהכחשה, שזה המציאות. יש במקום הזה פלסטינים וישראלים דוברי שתי השפות, והם שותפים לאוויר ים יבשה של המקום הזה. וההורים האלה, האמיצים שיושבים מסביב לשולחן, ששלחו את הילדים שלהם למערכות של חינוך דו-לאומי, דו-לשוני, אני חייבת להגיד, הם בחרו להכין אותם למפגש הזה באוניברסיטה, במקום העבודה, בשוק, בכל מקום. פשוט לחזק את השריר הזה של חיים משותפים, ואנחנו היום במצב שצריך אפילו מעבר, עברנו מהדו-קיום החמוד שהיה לנו המון שנים, אנחנו מדברים היום על חיים משותפים, אני חושבת שאנחנו צריכים אפילו לשדרג את זה למאבקים משותפים. בבית ספר שלנו אנחנו היום מדברים על איך החינוך לשלום יכול להיות גם טוב לאיכות הסביבה, איך אנחנו נלחמים על המקום הזה, על העתיד, בכל מובן, ועל חינוך לשוויון מגדרי, המאבק באלימות, הרבה דברים יש על השולחן שלנו, ורק חינוך כזה יכול באמת לתת מענה. אני רוצה להעלות כמה סוגיות שכל מחנך, בנוסף למה שנאמר כאן. דיברתם פה על חיפה ועל מקומות כמו תל אביב, יפה, אבל הבית ספר שלנו משרת את הערים הכי כואבות במה שנחשב ערים מעורבות, רמלה לוד. ברמלה ולד אין בית ספר כזה. אתם תדמיינו, המנהלת נעמה פה הייתה צריכה למיין ולקבל ולסרב ל120 ילדים שנרשמו מערים אלה שרצו להתחנך אצלנו, כאשר יש לנו מקום רק ל25 ילדים לכיתה א'. תחשבו על איזה החלטה גורלית צריך לקבל ילד אחד מכל 4. היה לנו, עם הילדים הממשיכים מהגן, היה לנו מקום ל6 ילדים בלבד. וזה עניין של תקציבים. אני רוצה להגיד לכם שתורמים מהעולם, תרמו להקמת יד ביד, ולוואחד א-סלאם נווה שלום, ולהגר, ואנחנו אפילו מתחרים על אותם תורמים, כולם יודעים את זה. ומדינת ישראל, משרד החינוך עם התקציב המאוד גדול שלו, לא משקיע בחינוך הזה. הכנסת פה היום חוגגת הישג שהוא לא שלה.
הממשלה לא תרמה כל כך להקמת המפעל האדיר ששמענו עליו היום, אפילו בהרבה מקרים נלחמה בו, ולא הרשויות. בכל מקום, כל יוזמה, כשהוקם בית ספר וחד סלאם נווה שלום, ויד ביד, ובחיפה, וקהילת אל-בוסתן, יש לנו קבוצה של הורים מנוף הגליל שרוצים להקים משהו דומה, בכל מקום. ונלחמים בהם, זה כאילו צריכים 20 שנה להילחם בהם, ואז להכיר אותם, ואז להקים משהו פיראטי כזה, ואז זה לא ככה מקימים באמת מפעל של חיים משותפים, חינוך לחיים משותפים. אני רוצה לדבר על זה לא רק החדר, זה לא רק הקרוון שכולנו מכירים איך שמתחילים. אנחנו מדברים על מבנה ציבור שצריך, אנחנו משלמים מיסים. הקהילות שלנו הן קהילות טובות שתורמות הרבה. וכשממשלת ישראל או משרד החוץ בעיקר רוצה להתפאר כביכול בחינוך לשלום, הוא בוחר להסתובב אצלנו ולהצטלם כביכול על רקע שירה בערבית ועברית, שהוא לא תומך בה. ויש בעיה. מפחדים מאיתנו כשאנחנו מסרבים למשל לחגוג את יום ירושלים, כי אנחנו מחנכים שיש בעיה אחרת בירושלים, שיש קונפליקט. אנחנו מפחדים, ולא במקום שלנו, בווחד סלאם לחנך למה שקרה ב-48. לא רק החגים, ואנחנו נכון, חוגגים הרבה חגים, אוכלים אוכל ממש טוב, אבל זה לא מספיק. אנחנו מתמודדים עם הקושי ולא טומנים את הראש בחול. ותאמינו לי שב-40 שנים כאלה, עם ניסיון אדיר שיש פה, יש פה אנשי חינוך מדהימים שיכולים גם לחנך את המדינה הזאת, איך להתמודד עם הצעים שלה, עם הקונפליקט הפלסטיני-ישראלי, עם הבעיות האמיתיות שמהם באמת משסעות את החברה הישראלית. אני רוצה לדבר על מקום שהכשרת מורים, כל חינוך טוב מתחיל במורה טוב. יש פה היום מצוקה של מורים בחברה היהודית, יש עודף מורים בחברה הערבית, אבל אם נחזור אחורה, איך המורים האלה קיבלו הכשרה? הם קיבלו הכשרה בהפרדה. אף אחד לא הכשיר את נדווה ויעל, איך להתמודד עם 20 ילדים ערבים ויהודים באותו מקום. כשלא מכשירים את המורים במכללות להכשרות מורים, איך להתמודד עם באמת כיתה מעורבת, לאומית מעורבת, ולא רק המיעוטים והאתנים האחרים בחברה הישראלית, אז אין לו את הכלים. אז מורה שמגיע לכל בית ספר משלנו, מתחיל מאפס, לבנות את הקריירה שלו, ואז או שהוא נושר, ולכן דיברנו פה על החלפת מורים, או שהוא באמת הופך מחנך באמת בדרגה מאוד מאוד גבוהה. אני רוצה לדבר תחשבו על הצעה מאוד פשוטה, שבכל מרחב משותף, עיר משותפת, עיר מעורבת, יהיה אופציה כזו של גן מעורב, של כיתה א', ויש לזה ביקוש במימון מדינה. לא צריך עמותה ואיזשהו תורם מארצות הברית שיאמין בזעתותים האלה מרמלה ולוד, לא. זה משהו שצריך לחנך ולממן בכספי המיסים של כולם. אני רוצה גם לדבר על חומרי לימוד. מדברים על חומרי לימוד והסתה וזה. תלמדו מה חומרי הלימוד שלנו, שבמשמר הכנסת, בכניסה לכאן, לא נתנו לנו להכניס את זה, כי זה חומר תעמולה. רצינו לחלק לכם חוברות של חותם, תוכנית החומש שלנו, של איך מדברים ואיך מדברים עם הילדים על כל הסוגיות התרבותיות והדתיות והחברתיות, כאשר אנחנו מדברים על ילדים ערבים ויהודים, מחולק לפי רמה, מכיתה א' עד כיתה ו', והכריכים האלה, הצבעוניים היפים, לא קיבלו אישור להיכנס לכאן לחדר הזה. כי לא, השומר לא מבין מה זה הדבר הזה שיש בערבית ועברית וכל מיני דברים שלא מוכרים. סיפורי ילדים, חומרי לימוד, הכשרת מורים, חדרים, תקציבים, ההסעות. כשאני צריכה לגייס כסף להסיע 300 ילדים מכפרים מסביב, ממועצה אזורית מטה יהודה ומועצה אזורית גזר. ויש לנו מזל, אגב, שהמועצה אזורית מטה יהודה הרימה את הכפפה ומממנת את הסעות של ילדים במועצה. במועצת גזר לא, רמלה ולוד לא, אפילו אישור לימוד חוץ לילדים לא נותנים. הדברים הפשוטים האלה אפשר להמיס אותם, אפשר לטפל בהם, אם רק באמת תתקבל ההחלטה הנכונה וייכנסו האנשים הנכונים לחדר הנכון, איימן, ואז נחייך. תודה. תודה על הדברים החשובים.